שלום לכולם, אני בועז פיילר וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-21 לינואר ל-28 בינואר 2017. אנחנו נמצאים כאן, נמצא איתי מוריס פרננדז, המורה שלי, מי שמלמד אותי אסטרולוגיה. אנחנו נמצאים בכנס שמביא בעצם עובדות וגילויים חדשים לגבי מחקרים אמפיריים בנושאים אסטרולוגיים בפלורידה, בקוקו ביץ'. אנחנו יושבים פה על הים, על חוף האטלנטי, ו... נגיש לכם את התחזית השבועית ביחד. אז מה נשמע, מוריס? בסדר גמור. יופי. אנחנו פה בזריחה, לקראת שבוע חדש, ומולד ירח בסוף השבוע הבא. כן. אז בואו נתחיל דווקא עם זה שוונוס ב-23 לחודש תצמד אל חירון. מה זה אומר לך בעצם? קודם כל, וונוס נצמדת בסוף דגים, נצמדת לחירון, גם עושה זווית 90 מעלות לשבתאי. ומה שגם מאפיין את המחזור הזה, זה שאנחנו נכנסים לתקופת הצל של ונוס. כי הרי במרץ ונוס נכנסת לרטרו. ולפני הרטרו אנחנו קוראים לזה תקופת צל. בעצם היא כבר נכנסת למקומות שהיא תחזור אליהם אחר כך. זה המקום, זאת המעלה, שהיא תעצור את הרטרו שלה. כן. זאת אומרת, ב-26 דגים הרטרו נפסק ב-15 לאפריל. אז עכשיו אנחנו בצל, כי זה נוגע במעלה, זה עובר את המעלה הזאת, עומד ברטרו בתחילת מרץ, עושה את כל הרטרו עד אפריל, חוזר למעלה של היום, נעצר במעלה של היום, וממשיך הלאה. מבחינה פרקטית, יומיומית בשביל כל אחד מאיתנו, מה זה אומר לך? האם זה בעצם שדברים בנושאים ונוסיאנים כמו מערכות יחסים, סיפוק, אהבה, הכנסה שמתחילים היום יכולים לשחק תפקיד עוד פעם באפריל, בין אם לטובה או בין אם לרעה? האם הדברים יכולים לצוף מחדש? איך אתה בעצם רואה את זה? מה שמעניין זה שבדיוק אתמול, איך שהצל הזה מתחיל, אני, שלחו לי חוזה לחתום על איזושהי מכירה חשובה. כן. אז בדרך כלל הנקודות האלה הן נקודות אקטיביות. כלומר, זה ממריץ את הנושאים הוונוזיאנים, שהם, כמו שאתה אמרת, מערכות יחסים, וגם כלכלה, השקעות וכו'. והרי כשוונוס עוברת להילוך אחור ברטרו, היא בעצם משנה את היוצרות. היא משנה את הכיוון שהדברים אמורים להתרחש. אז אם למעשה אתם רווקים, אז אתם יכולים להכיר מישהו בתקופה הזו. ולעומת זאת, אם אתם בזוגיות, פתאום יכולים לעלות ספקות ושאלות. אז זה בעצם משנה את התלם, את התחושה הזאת שדברים קורים כברורים מאליהם. פתאום חייבים לשנות את דרך המחשבה. כן, בכל הנושאים הוונוסיאנים באמת. יפה, אז קודם כל זה קורה, וזה קורה בצמידות לחירון. חירון, כידוע לכם, הוא הפצוע המרפא. זה נקודות שאנחנו יכולים להרגיש שבהם יש לנו איזשהו פצע שהולך איתנו כבר זמן ארוך. נקודות שבהם אנחנו כואבים, אבל נקודות שאם אנחנו אמיצים מספיק בשביל מה שנקרא לטפל בהם בחום, תשומת לב ואהבה, אנחנו יכולים לא רק לרפא את עצמנו, אלא גם להביא לריפוי בסובבים אותנו. ועצם זה שוונוס נצמדת אל הכוכב הזה, בנקודה כל כך קריטית, במרובה לשבתאי, מה זה אומר על מערכות היחסים שלנו, על ההכנסה שלנו? מה שמעניין זה שכל זה קורה היום, כשנשיא החדש בארצות הברית עולה לבמה, ואיך אומרים, inaugurated. כן. ואנחנו יודעים שיש כאן שינוי מחלוקת, ושיש פילוג בין העם בארצות הברית, כמו שאולי לא היה אף פעם. כן. זאת אומרת, כניסת הצל והתמידות לחירון ותשעים לשבתאי, שקשור גם למנהיגות ולשוויון בין המינים, בהחלט מעלה פצעים. מן העבר, וונוס קשורה גם לנשים,
ונשים היום, ב-21 לינואר, צועדות... צועדות לוושינגטון. בוושינגטון ובכל העולם. ו... זה משקף את זה. ובכלל, ונוס קשורה להרמוניה. להרמוניה שלנו היא מסובבים אותנו. וכשהיא נוגעת בנקודות כואבות, אנחנו יכולים לחוש את הצורך בהרמוניה, ואת החוסר שלה, ואולי לקוות שאנחנו גם נעבוד על זה כדי שהיא תתקיים יותר, יותר טוב. אז נקודות, זה, אלה ימים באמת רגישים בכל מה שקשור למערכות יחסים, בכל מה שקשור להכנסה. המרובה לשבתאי גם מדבר על אפקטים קרמטיים, מה שנרקם היום ייפרם בעתיד, וצריך באמת לשים לב למהלכים שלנו אל מול אנשים אחרים, דווקא בימים האלה, כדי שוונוס תחזור לשם באפריל, יחזרו דברים טובים, יותר מאשר דברים שליליים. בוא נמשיך קצת הלאה. מה קורה? אנחנו מגיעים ב-27 לירח החדש בדלי. מה זה אומר לך? 8 דלי. כן. המולד תמיד מבשר על התחלה חדשה, ראש חודש בארץ בדרך כלל, זה לוח שנה ירחי, ובהחלט זמן לחשוב בצורה חדשה. הרי זה בדלי, מזל דלי הוא מזל של התחדשות, שינוי, שדרוג, כן. שדרוג ופיתוח מחשבה. זה גם מזל חברתי יותר, זאת אומרת שאנחנו נכנסים לתקופה שאולי כמה דברים קורים בשמיים. אם היה מולד ירח, גם מרס יחס את הלב באותו זמן, זאת אומרת שאנחנו יוצאים מ... תקופה חורפית, פסיבית יותר. יותר פסיבית ויותר מתכנסת. אנחנו עכשיו נכנסים להילוך יותר מוחצן, לגישה יותר מוחצנת, יותר ידידותית, יותר חברתית. אנחנו נרצה אולי להתמודד יותר עם החורף ולשנות את הגישה לגישה יותר פתוחה. ועוד לציין שזה תחילת שנת התרנגול באסטרולוגיה הסינית, שזה כן. תרנגול האש, שהוא גם בדומה לשנה שעברה שהיה קוף האש, גם מבשר על שנה מאוד לוהטת, מאוד לא יציבה ומאוד יצירתית. אז באמת יש לנו את הירח החדש הזה, תזכרו תמיד ירח חדש, הימים לפניו הם ימים חשובים מבחינה אנרגטית. שימו לב למסננים האנרגטיים שלכם, למה אתם מכניסים, למה אתם מוציאים, כי הרבה פעמים יש איזושהי החתמה לקראת הירח החדש, לקראת המחזור הירחי החדש של 28.5 ימים, והתמות האלה ממשיכות איתנו. אז מאוד לשים לב, להתרכז בחיובי, לא לתת יד לשלילי בימים האלה, וכפי שמוריס אמר, להתחיל לחשוב בצורה חדשה, לצאת לתוך האינישיישן הזה, לתוך ההתחדשות, ולצאת אליה לא לבד, לצאת בקבוצה, למצוא את המקום שלנו בקבוצה, ויותר מזה, גם לזרוח שם. גם השמש בדלי, גם הירח יהיה חדש בדלי. הגיע הזמן לקחת את המקום שלנו בתוך השבט שלנו, ולזרוח שם, לתת מהאור שלנו לקבוצה, לשבט שלנו. ועם מרס שנכנס לתלה, אין ספק שיהיה לנו הרבה אנרגיות לעשות את זה, לפרוץ קדימה, להגיע מנקודה אחת לנקודה ב', ומאוד חשוב שאנחנו נשים לב לאנרגיות שלנו בימים האלה, כי אם אנחנו נמצאים יותר מדי בצ'קרות הנמוכות, אנחנו יכולים להיות חס וחלילה, חס ושלום, או עצבנים או חרמנים, ועדיף לדעת לנתב את זה למקומות הרבה יותר חיוביים ופעלתנים בשבילנו, יצרניים בשבילנו, ולא רק בשבילנו, כמובן גם בשביל הקבוצה. עוד משהו להוסיף? בדרך כלל מה שחשוב לזכור זה כשיש שילוב מחזורים מסונכן כזה, מולד ירח עם כניסת מרס לנקודת התלה, שזו נקודת אפס של של הזודיאק, של של כל גלגל המזלות, בדרך כלל קורים אירועים שנותנים את הטון להמשך. אז אם זה מרס ומולד ירח, יכול להיות בהחלט אירוע חברתי שמשנה את המצב רוח. זה יכול להיות גם שפתאום קורה אירוע, בין אם זה אישי או כולל, שמפעיל את הכעס שלנו, שפתאום מקים אותנו את האגרסיות. ובעצם גורם לנו לרצות כן לקחת שליטה על גורלנו ולא לחכות ולראות מה יהיה,
אלא להיות יותר שותפים, וזה יכול להיות אגרסיבי, כמו שזה יכול להיות גם פעיל. חלק פעיל, כן. אבל יוזם. זה בהחלט לקחת, לצאת, לעשות, ולא לחכות יותר. יפה. אני רוצה להזכיר למי שלא יודע שמוריס מגיע לארץ בקרוב וילמד, כרגיל. מתי אתה מגיע? אני מגיע בסוף מרץ 2017 לתל אביב, וכנראה שאני ארצה, אני אקבל ייעוצים אישיים וגם מעביר סדנה בצפון על קידומים וטרנזיטים וסולר ארק. אז זאת באמת הזדמנות לכל מי שאוהב אסטרולוגיה עמוקה, רוחנית, לתפוס קצת מהחומר שאני כל כך אוהב להיות שותף בו, ולבוא ולקבל מנה של מוריס בישראל במרץ. בינתיים, שיהיה לכולנו שבוע נהדר, אתם מקבלים עוד עדכונים מהוועידה יותר מאוחר, עם משתתפים מתוכה וחוקרים מתוכה, ותודה רבה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות. כל טוב, תודה רבה.